ילדים קטנים. מחפשים משפחה, בוקר טוב דרום ומכון סמית למען ילדי האומנה. כולנו ילדים של החיים. כן, הפינה הזו שלנו, פינת האומנה, עוברת מהיום באופן קבוע ליום שלישי, בה אנחנו מציעים לכם לקחת חלק בפרויקט החשוב והמרגש אפילו של משפחות האומנה בישראל, ומי שמייצג אותו כאן אצלנו באזור הדרום הוא מכון סמית, ומי שמייצגת אותו כאן אצלנו בתוכנית היא מירה ורקר. בוקר טוב לך. בוקר טוב. מה שלומך? הכל טוב. תשמע, זה יום טוב היום. יום טוב, זה יום המעשים הטובים. יש לנו שמש מקסימה בחוץ. עברנו יום, פעמיים כי טוב. אז הכל טוב. כן, יפה. בואי נדבר כל בוקר, איזה כיף. בשמחה. היום אנחנו עושים משהו מיוחד קצת, במקום לדבר על ילדים שאת מבקשת למצוא להם בית חם, אנחנו רוצים להביא דוגמה של איך זה נראה ומרגיש מקרוב. את רוצה לספר לי קצת על המשפחה של יובל שמיד נשוחח איתה? כן, אני משפחה מקסימה, זוג הורים עם 3 ילדים, יובל היא הבת הבכורה. ואני יודעת מה הניסיון האישי, כי אני זאת שבעצם דיברתי איתם והסברתי להם מה זה אומנה, שיובל היא זאת שבעצם שם התניעה את המהלכים, וממש ביקשה מההורים לשבת ולדבר ולהבין מה זה האומנה, ואם זה מתאים אז להתקדם. והיא מאוד ריגשה אותי במפגש הראשון, כי השיחה הייתה מאוד עמוקה, זה לא אפיין ילדה בת 16 וחצי הייתה אז כשנפגשנו, השאלות שהיא שאלה, ההבנה שהיא הבחינה. ספרי לי בשתי מילים על מי שנכנה כאן א', שהוא בן 4 בסך הכל, והוא ילד האומנה. ילד מקסים, שובה לב, כל מי שרואה אותו מתאהב בו, שזכה בבית ובמשפחה טובה, וזכה באחות ואחים מדהימים, ותכף יובל תספר לכם עליו. יובל, בוקר טוב. יובל, בוקר טוב. בוקר טוב, מה שומעים אותי? שומעים מצוין. מה שלומך? אני טיפה רק לא שומעת אתכם. הנה, מגבירים אותי עכשיו. ספרי לי קצת מתי הכרת למעשה. אנחנו קוראים לו כאן בשידור א', שזה בעצם אחיך... לא שומעת עדיין. עדיין לא שומעת? לא, ממש חלה שאני שומעת אותך. הבנתי. טוב, אני אנסה לדבר יותר חזק. ספרי לי על א', כמה זמן כבר הוא איתכם? מה? אתה יכול לחזור שוב על שאלה? אני שואל כמה זמן כבר א' איתכם? הוא איתנו כבר חצי שנה. ממש טרי, אבל מרגישים באמת שהוא כבר נהיה חלק רגיל ומהמשפחה שלנו. כאילו באמת ההורים שלי הם אלה שהביאו אותו לעולם. איך זה התחיל הסיפור הזה של האומנה אצלכם בבית? לפני שנה בערך מירה כנראה יצרה קשר עם ההורים שלי והציעה להם את הרעיון הזה. הם כינסו אותנו בסלון של המשפחה, של הבית, וכאילו הציעו לנו את הרעיון הזה, והסבירו לנו גם מה זה, כי לא ידענו כל כך מה זה אומנה. והבנו ממש טיפה על הרעיון הזה, אבל תשאר גם אני ואחים שלי מאוד רצינו. את בת 17, אני מבין, בני כמה האחים שלך? כן, בת 17. האחים שלי בני 14 ו10. הם גדולים. אז התאים לכם אח קטן שיבוא ויהיה איתכם. כן, זה נשמע טוב. התאים לנו אח קטן, כן. אז ההורים שלכם סיפרו מה הולך להיות, והחלטתם ביחד שאתם הולכים על זה, נכון? מה? החלטתם ביחד שאתם הולכים על זה. כן, החלטנו ביחד. גם היה לנו כמה מפגשים עם נציגי מכון סמית. מירה פעם אחת באה אלינו הביתה. היא שאלה, כאילו, היא פשוט ישבה ואמרה, אם יש מישהו שיש לו שאלה, שפשוט יבוא אליי, אני אשמח לענות. ואז באמת, אני דיברתי איתה באמת הרבה זמן, היא הסבירה לי על כל התהליך, גם על הקשיים שיש בתהליך הזה, אבל גם על היתרונות, ובינתיים אני רואה הרבה יותר יתרונות מחסרונות. ספרי לי על המפגש עם א', על הפעם הראשונה שפגשתם אותו. המפגש היה ממש מרגש. אני אישית, היה לי גם קשה, אבל היה ממש מרגש. אנחנו טיפינו לילד אולי בעייתי גם, שלא אפשר להתחבר אלינו. מהשנייה שראינו אותו, הוא לא הפסיק לחבק אותנו, לצחוק, הוא הצחיק אותנו בלי סוף. באמת ילד גם שלא רק אנחנו התאהבנו בו, כל בן אדם שפוגש אותו עד היום מתאהב בו בקלות.
ועכשיו אחרי חצי שנה, אחרי חצי שנה אתם ממש מרגישים כאילו זה אח שגדל איתכם תמיד, נכון? כן, אבל הוא גם מתנהג ככה, הוא כל הזמן אומר לנו על הקטע שיש לו, הוא מתגאה בזה שיש לו המון אחים, אז הוא סופר את האחים הביולוגיים שלו, והוא גם סופר אותנו בתוך האחים שלו. איזה יופי. טוב, אני רוצה לדבר איתך עוד הרבה זמן, אבל אין לנו. אנחנו חייבים להיפרד כאן, אז אני מודה לך ששיתפת אותנו. תודה על גילוי הלב. תודה רבה לכם. ואני מקווה שמשפחות אומנה פוטנציאליות שמות אותך ושוקלות את העניין בחיוב. אני ממליצה לכולם. מקבלים יותר ממה שנותנים. זה חשוב לדעת. וזה אנחנו, מי שעוקב אחרי הפינה באמת כבר יודע שמקבלים יותר ממה שנותנים. יובל, תודה רבה לך. תודה רבה. מירה ורקר, תודה רבה גם לך. תודה רבה לכם, רדיו דרום. יום טוב. יום טוב, יום מעשים טובים, להזכירכם, אל תפספסו את ההזדמנות לעשות איזושהי מצווה היום. הטלפון למשפחות שמעוניינות להצטרף לפרויקט הזה, להציע את עצמן כמשפחות אומנה, הוא 08-665-4292. 08-665-4292.